איזה בחורה יפה, איזה בחורה יפה. יש יפות בקהל, לא יעזור, יש יפות. אתה חבר שלה? האמת שהוא ידיד. ידיד, בטח ידיד, בטח. ידיד. בואי, את צריכה לדעת דבר אחד, באמת, את מאוד מאוד יפה. את צריכה להבין שאולי הוא ידיד, אבל זה שלמטה הוא ידידיה. ידידיה זה סיפור אחר מהידיד, מאמין. אתם אוהבות גם להגיד את זה, די, הוא רק ידיד שלי, הוא רק ידיד. ואם יש לך ידידה רוסייה, זה לא יותר מעצבן. ידיד. אתם אוהבות אבל לתת תמיד תקווה, נכון? שכאילו... את יודעת שכאילו את לא יהיה שום דבר, אבל תמיד יש איזו תקווה, אז פעם כדי שהוא לא ינטוש את הקשר, את כזה מביאה לו, אוי, ממי, איזה מתוק אתה, נכון? אתם משוות לו על הברכיים, איזה מתוקי שלי, אתה, יאללה. הוא בא פתאום בחורף, ואת פותחת אותו עם חולצה בלי חזייה. האור שם מבואס, נאור, אתה הורג לי את כל התוכניות, נאור, אתה הורג לי. לא, אבל בינינו, נכון, לכל אחד מאיתנו יש את הידידה, המגה בייב הזאת, שאתה מת שיהיה לך קטע איתה, אבל בגלל שאתה יודע שאין לך סיכוי... אל תדאג, כלבים תמיד חוזרים בסוף. הלו. תקשיב לי טוב, זה הינשוף. אחי, אני לא עשיתי שום דבר, הכל בסדר, אני לא... תרגע, אחד הידידים של קרני ברח. הוא כנראה בדרך לחתונה ברואל גרדן. תנסה לעכב אותו עד שאני אגיע. אבל אנחנו פה בארוחת ערב, זה לא... בלי להתווכח, סע! טוב, אני מגיע, ביי. קדימה, צריכים לזוז. מה קרה? אחד הידידים ברח, קדימה. אבל מה זה קשור אלינו? קשור! קדימה, למה אתם מחכים? קשורים, קדימה, מיקה, נו אז... אז שנייה. מאמי, אני כבר מתה שתפגוש את ההורים שלי. לא, אני לא מוכנה להיות חלק מזה. אני לא מוכנה להיות חלק מזה, אתה לא שומע אותי? מאמי, אנחנו מאחרים, בוא. מה שאני אעשה? אני לא מכיר בשרג הזה יגיע לחתונה, אני לא מכיר לווייסמן, הוא יושב בכלא כל החיים שלו. הוא צודק, יש בזה משהו. זו לדרך, תמיר, אתה רואה? אתה תתמוך בנו, אנחנו נתמוך בך. זה גבר זה. קטונתי. מכל החיים שלי מנסה להיות בסדר, אני בחיים לא נכנעת לתכתיבים של החברה, אני לא נותנת לאף אחד לעצב אותי, ובסוף אני צריכה לגלות שאנשים שאני הכי אוהבת משתפים פעולה עם איזה פשטק מה-70s. הלו. זה הינשוף, איפה אתם? אנחנו בדרך לשם, לאן להגיע? תגיעו לחניון התת-קרקעי, זה המקום היחידי שהוא יכול להיכנס ממנו. האנשים שלי מכסים את הכניסה. קסידי, מה קורה? מי זה? תמיר. איזה תמיר? תמיר מהמילבר. תמיר! מה קורה חמוד שלי? איפה נעלמת? ומי שמדבר אני פעמיים משאיר לך הודעות, אתה לא חוזר אליי. תגיד, מה עם האי מאלפי? אתה עוד איתה? לא, יש לי מישהי חדשה. נו, ויש לה ידידים? לא. את הטלפון. זוזי, הוא יחזור אלייך. הלו? קרני, חטפו אותי. מי זה? תביא לי מהר את קרני. לא, נראה לי זו טעות. תקשיבי, אנחנו הכרנו אותה לפניך, אתה מבין אותי? לא, אין בה שום מוחמד. מה מוחמד? הנה נאור, זאת הכניסה, לא? נאור, תעשה עכשיו יוטרן ותחזור הביתה. אני לא עושה יוטרן, נאור, אני רוצה הביתה. הוא אמר לנו לחכות פה, מיקה, די עם זה. לא אחזור את זה. הנה הוא מגיע. צאו החוצה, זה הוא. צאו מהר אבל. אני לא יוצאת מהאוטו! צאי מהאוטו! אני לא יוצאת מהאוטו! זהו! תחסום אותו! שלא יגיע! רוצו! ידיים! שמאלה! אנשים, שבתם מים בששון, בחייהם. תשמע, אני לא יודעת כמה זה חשוב לך עכשיו, אבל אני רק רוצה שתדע שאני ממש מתנגדת לכל העניין הזה. תצאי אותו עכשיו! שלום ידיד. בוא נעוף פה.
הבעייתי, השרגי הזה, אה? ידיד מאוהב, אלה לא מרפים. תגיד, כמה זמן הם יהיו במיקרונזיה? בוא נגיד תקופה. כך, מה זה? תעודת אחריות אם מישהו במקרה יצליח לברוח. תעודת אחריות. כמה זמן זה? שנה. אבל יש לך אפשרות לחדש. אל תדאג, הם חוזרים אחרי זה אנשים טובים יותר. טוב, אני צריך ללכת, יש לי איזו ידידה באפקה. אתה מעלים גם ידידות? לא, זו ידידה שלי. לפעמים אני לא יודע מה עדיף, ידידה או חברה. ידידה תעשה בשבילך הכל. נאורי, איזה מבורגן אתה. נאורי, אני מורידה לך את הפח, הוא מפוצץ בשטויות. אוי, נאורי, איך אתה תפוס? מה זה? אבל כשאתם נהיות חברות, פתאום הכל משתנה. נאור, מה זה הבננה הזאת על השולחן? די, בחייך, אתה לא עושה שום דבר בבית הזה. תוריד את הפח, חתיכת בהמה. תראה למעלה, למטה. לא פה. יותר חזק אבל, נו, למה אתה לא מבין מה אני אומרת? כשאתם ידידות אתם אוהבות ומפנקות, אבל כשאתם חברות, איי איי איי. אז מה, אתה הצבת את כל זה לבד? ביחד. יפה, מינימליסטי. קפה? כן, נראה לי אספרסו? קצר. ידיד בשטח! ידיד בשטח! ידיד בשטח! ידיד בשטח! כל כך מאוכזבת מהם, ידעו גם החתונה הזאת חשובה לי. כפויית טובה. מילד צביקו של שרגי, כמו אח שלי. לא יודע איך הם יכלו לעשות לי דבר כזה. הלו. זה שוק, אחד הידידים ברח. מה ברח? איך ברח? ברח, יש ידיד חופשי בשטח. תגיד איזה מין בעל מקצוע אתה, איך הוא ברח? מי ברח? כלב של אמא שלי. הלו. תקשיב לי טוב עכשיו, קודם כל תרחיק מהחברה שלך את הפלאפון שלה. איך אני בדיוק אעשה את זה? תגיד לה שהבטריה שלך נגמרה ותן לי את המספר שלה, מהר. נגמרת לי פה הבטריה, תתקשר בבקשה ל-054 662299. 662299. הלו? איפה החתונה? איפה החתונה? ברואל גרדן. ברואל גרדן. תהיה רגוע ואל תיתן לה לענות לטלפון. ממי, אל תדאג, כלבים תמיד חוזרים בסוף. הלו. תקשיב לי טוב, זה ינשוף. אחי, אני לא עשיתי שום דבר, הכל בסדר, אני לא... תרגע, אחד הידידים של קרני ברח. הוא כנראה בדרך לחתונה ברואל גרדן. תנסה לעכב אותו עד שאני אגיע. אבל אנחנו פה בארוחת ערב, זה לא... בלי להתווכח, סע! טוב, אני מגיע, ביי. קדימה, צריכים לזוז. מה קרה? אחד הידידים ברח, קדימה. אבל מה זה קשור אלינו? קשור! קדימה, למה אתם מחכים? קשורים, קדימה, מיקה, נו אז... אז שנייה. מאמי, אני כבר מתה לפגוש את ההורים שלי. לא, אני לא מוכנה להיות חלק מזה. אני לא מוכנה להיות חלק מזה, אתה לא שומע אותי? מאמי, אנחנו מאחרים, בוא. מה עוד שאני אעשה? לא מקרה בשרג הזה יגיע לחתונה, לא מקרה לווייסמן, הוא יושב בכלא כל החיים שלו. הוא צודק, יש בזה משהו. זו לדרך, תמיר, אתה רואה? אתה תתמוך בנו, אנחנו נתמוך בך. זה גבר זה. קטונתי.
החיים שלי מנסה להיות בסדר, אני בחיים לא נכנעת לתכתיבים של החברה, אני לא נותנת לאף אחד לעצב אותי, ובסוף אני צריכה לגלות שאנשים שאני הכי אוהבת משתפים פעולה עם איזה קושטק מה-70s. הלו, זה הנשוף, איפה אתם? אנחנו בדרך לשם, לאן להגיע? תגיעו לחניון התת-קרקעי, זה המקום היחידי שהוא יכול להיכנס ממנו. האנשים שלי מכסים את הכניסה. קסידי, מה קורה? מי זה? תמיר! איזה תמיר? תמיר מהמילבר. תמיר! מה קורה חמוד שלי? איפה נעלמת? ומי שמדבר, אני פעמיים משאיר לך הודעות, אתה לא חוזר אליי. תגיד, מה עם ההיא מאלנבי? אתה עוד איתה? לא, יש לי מישהי חדשה. נו, ויש לה ידידית? לא. טלפון. זוזי, הוא יחזור אלייך. הלו? קרני, חטפו אותי. מי זה? תביא לי מהר את קרני. לא, נראה לי זו טעות. תקשיבי, אנחנו הכרנו אותה לפניך, אתה מבין אותי? לא, אין בה שום מוחמד. מה מוחמד? הנה נאור, זאת הכניסה, לא? נאור, תעשה עכשיו יוטרן ותחזור אני הביתה. לא עושה יוטרן, נאור, אני רוצה הביתה. הוא אמר לנו לחכות פה, מיקה, די עם זה. לא אחזור הביתה. הנה הוא מגיע. צאו החוצה, זה הוא. צאו מהר אבל. אני לא יוצאת מהאוטו! צאי מהאוטו! אני לא יוצאת מהאוטו! זהו! תחסום אותו! שלא יגיע! רוצו! ידיים! שמאלה! אנשים, שבתם מים בששון, בחיי... תשמע, אני לא יודעת כמה זה חשוב לך עכשיו, אבל אני רק רוצה שתדע שאני ממש מתנגדת לכל העניין הזה. תצאי אותו עכשיו! שלום ידיד. Buonanotte. היה בעייתי השרגע הזה, אה? ידיד מאוהב, אלה לא מרפים. תגיד, כמה זמן הם יהיו במיקרונזיה? בוא נגיד תקופה. כך, מה זה? תעודת אחריות אם מישהו במקרה יצליח לברוח. תעודת אחריות. כמה זמן זה? שנה. אבל יש לך אפשרות לחדש. אל תדאג, הם חוזרים אחרי זה אנשים טובים יותר. טוב, אני צריך ללכת, יש לי איזו ידידה באפקה. אתה מעלים גם ידידות? לא, זו ידידה שלי. לפעמים אני לא יודע מה עדיף, ידידה או חברה. ידידה תעשה בשבילך הכל. נאורי, איזה מבוגן אתה. נאורי, אני מורידה לך את הפח, הוא מפוצץ בשטויות. אוי, נאורי, איך אתה תפוס? מה זה? אבל כשאתם נהיות חברות, פתאום הכל משתנה. נאור, מה זה הבנה לעשות על השולחן? די, בחייך, אתה לא עושה שום דבר בבית הזה. תוריד את הפח, חד בהמה. נראה למעלה, למטה. לא פה. יותר חזק אבל, נו, למה אתה לא מבין מה אני אומרת? כשאתם ידידות אתם אוהבות ומפנקות, אבל כשאתם חברות, איי.